שחזרתם אלינו. עכשיו באולפננו מאי גולן, שרוצה להגיב על מה שכונה ברשת, מפגן חנופה של נציגת הצעירים בליכוד. חברת הכנסת לשעבר מאי גולן, איתנו בבוקר הזה. היי, בוקר טוב. בוקר טוב. קודם כל בואי נראה את הקטע, ואז נדבר. בבקשה. ראש הממשלה, אני רציתי רק להגיד לך משפט, בתור מי שמייצגת את משבצת הצעירים, אני מסתובבת המון בארץ וגם בעולם, פוגשת הרבה צעירים יהודים, ולנוכח המצב הנוכחי, רציתי מאוד להגיד מקודם, ואני אומרת לך עכשיו, צעירים אומרים לי שהם לא רואים את העתיד שלהם במדינה הזאת, והם לא רואים את העתיד של הילדים שלהם במדינה הזאת, אם אתה לא ממשיך להנהיג את המדינה. ואנשים באמת נושאים תפילה, צעירים, בגילאים שלי, אני היום בת 33, בגילאים שלי עד גיל 35, שאתה תמשיך להנהיג את המדינה הזאת, כדי שהם יוכלו להיות גאים להמשיך לגדל את הילדים שלהם פה ולא לרדת מהארץ. אנחנו מקווים בעזרת השם שתמשיך להנהיג אותנו ושהיום הולדת הזה יהיה ברכה לא רק לך אלא לכל עם ישראל ולצעירים ולדורות הבאים שיבואו עלינו. תודה רבה. תודה רבה. אמן. ראית את הקטע וחייכת. בוודאי. כי? קודם כל, זאת המצלמה שלי, בוקר טוב לכל החמוצים, לכל הממורמרים, לכל שונאי החינם למיניהם. בוקר טוב לכם. אני כאן, אני כאן גם כדי להגיב, גם כדי להגיד לכם שאני אמשיך לגבות את ראש הממשלה בכל הכוח. רסקין, למי שמכיר אותי, אני הולכת תמיד עם האמת שלי, ותמיד עם מה שאני מאמינה בו. אני רוצה גם להגיד לפאנל הפרשנים המעוללים, באמת, שישב פה מקודם, לא מתיימרת לייצג אף אחד מכם, בטח לא את הגברת אדם, לא רוצה לייצג אתכם. אתם לא אלו שבחר בי, אני כן מייצגת את עשרות האלפים והרבים, הרבים שתומכים בי. אני רוצה להגיד לך שכמות ההודעות והאהבה שקיבלתי מאתמול, אני לא יודעת איך נזכרו בזה, פתאום שלושה ימים אחרי שהעליתי את זה, זה מצחיק, אבל מבינה שמשעמם yeah. לאנשים בחיים. כמות ההודעות שקיבלתי, לא הצלחתי להשתלט עליה, לא הלכתי לישון עד שהגעתי. שאלה. בבקשה. אחרי שאמרת, נעמת את נאומך, מה שהיית? עוד לא נעמתי, רבע נאום. יפה. כן. אחרי שאת רואה את הסרטון, את מבינה למה אנשים כתבו שזה לא הביא כבוד לימין, שזה היה חנפני, שזה... שראש, את יודעת מה? עזבי את זה. ראש הממשלה יושב שם, נבוך. ממש לא. ממש לא. הוא יושב שם... הוא לא אוכל. קודם כל, בוא תן לי לבהר לך את הסיטואציה. אנחנו היינו שעתיים במפגן ברכות לראש הממשלה של כל השרים וראשי הסיעות והמפלגות והכנסת. שעתיים שלמות עמדנו, אני הייתי בכלל אמורה לברך לפני זה, ביום הולדת. נגמר, אנשים כבר באמת מהרו, זה היה שעתיים ורבע אפילו, יצאנו, אני דיברתי עם ראש הממשלה, ואמרנו, בוא נמשיך את זה בלשכה. זה, הוא בכלל לא אכל, כל העניין הזה. אז אני אגיד לך מה זה הצלחות הזה, היה כיבוד לכל השרים והח"כים. שמו לו כמה דברים על השולחן, הוא עוד לא הספיק לגעת בזה, זה עמד שם על שולחן. זה בורקס וחתיכת עוגה, זה לא ארוחת צהריים, אז שינוך, הוא כל הממורמרים למיניהם. לא הרגע שהוא נבוך מהדבר הזה, מהדברים האלה? אני אגיד לך, מעבר לזה, הוא כל כך התרגש ושמח לדבר איתי. וכשעמדתי בכניסה לדד, הוא אמר לי, תיכנסי, כשדיברנו ורק עמדנו להצטלם, אמר לי, מאי, כשעמד אחד היועצים ועמד עם המצלמה, אמרתי לו, לא צריך לצלם, הוא אמר, תצלמו מה שאתם רוצים. זה בסדר, הוא כל כך מחזק אותי ומגבר אותי. אוקיי. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. בוא נדבר רגע על תוכן הדברים. אז אני אגיד לך. רגע, רגע, שנייה, בבקשה. תוכן הדברים, אוקיי? את אומרת שם, מאות צעירים אומרים שהם רוצים לרדת... אלפים. אלפים. כן. האם את מוכנה, אני מתקן. האם את מוכנה כאן למקוב, כן. את אומרת אלפים, בשמותיהם כן. של עשרה אנשים שאמרו לך אישית, חמישה אני גם מוכן. שאמרו לך אישית, מאי, אנחנו יורדים מהארץ. אני אחשוף אנשים שכותבים לי הודעות פרטיות בפייסבוק ובטוויטר, ועוצרים אותי בפינות רחוב. מאי, יורדים מהארץ? מה אני אמרתי? מה אני אמרתי? הרי אתם רוצים לעוות, הרי מה הסגנון של התקשורת, ובכלל השמאל החולני והמעוות במדינת ישראל, לעוות את הדברים שאני אומרת. אני אמרתי שפונים אליי, אני אמרתי, לא אמרתי אלפים, מאז החשיפה של הסרטון הזה, אני הגעתי לאלפים, שפונים אליי המון צעירים בגילאים שלי, ואומרים לי, מה אנחנו מודאגים? לא יכולתי... מודאגים זה בסדר, יורדים לארץ? רגע, תן לי לסיים, לא יכולתי לפרט את כל מה שדיברתי עליו באותו סרטון של דקה, עכשיו תן לי לפרט. אני אמרתי שהם מודאגים, והם לא רואים את העתיד שלהם פה, והם רוצים לעזוב את הארץ, כן. למה הם רוצים לעזוב את הארץ? עכשיו אני אפתח לך. כי הם חושבים שהולכת לקום פה ממשלה בתמיכת המפלגות הערביות שמקדשות טרור ושהידים. כי הם סומכים על ראש הממשלה ורוצים שהוא ינהיג את המדינה הזאת מבחינה מדינית, מבחינה כלכלית, מבחינה ביטחונית. כי יש להם פה ילדים ועסקים, והם לא סומכים על חבורת בלגנץ שתנהיג את המדינה הזאת ביחד עם השמאל הקיצוני ממרץ. מה הבעיה לנקוב? מה הבעיה לנקוב בשמותיהם של אותם אנשים שהם כל כך מודאגים? אנחנו נסיים את השידור, אני יכולה להראות לך הודעות. שאמרו לך שיורדים מהארץ. זה לא חברים שלי. אנשים שאמרו לי שהם שואלים. אני אמרתי יורדים מהארץ, בוא נקרין את זה שוב. בוא נקרין שוב. בוא נקרין שוב. בבקשה. בבקשה. אני
מהארץ. ראש הממשלה, אני רציתי רק להגיד לך משפט, בתור מי שמייצגת את משבצת הצעירים, אני מסתובבת המון בארץ וגם בעולם, פוגשת הרבה צעירים יהודים, ולנוכח המצב הנוכחי, רציתי מאוד להגיד מקודם, ואני אומרת לך עכשיו, צעירים אומרים לי שהם לא רואים את העתיד שלהם במדינה הזאת, והם לא רואים את העתיד של הילדים שלהם במדינה הזאת, אם אתה לא ממשיך להנהיג את המדינה. ואנשים באמת נוסעים תפילה, צעירים, לא רואים את העתיד שלהם במדינה. אתם חבורה של פופוליסטים. אתם זה גם אני? אתם התקשורת והשמאל. אני גם. אתה הרי אמרת שחזרת 3 פעמים עכשיו, יורדים מהארץ, אני אומרת לך, לא אמרתי את זה. אני אומרת שחזרת, אז את אומרת... עכשיו, ניב, תן לי לסיים. מיי, בוא נהיה רגועי, בוא נהיה רגע שנייה ונדבר. לא, אני רגועה מאוד. אני לא אוהבת שמכניסים לי מילים לפה, משקרים. אז האם את אומרת, לא מדובר בירידה מהארץ. 48 שעות של פופוליזם עלוב ודמגוגי, מצד התקשורת, מצד חמוצים ועלובים וממורמרים למיניהם. כותבת להמשיך לחתום בלשכה, ופנתה לכחלון שיסדר לה את זה ג'וב, והוא לא סידר לה, אז היא מחפשת איזה שהם הרצאות, יכולה להמשיך לדבר, כי היא חסמה אותי שנייה אחרי שהגבתי לה בדיוק את מה שאני אומרת לך עכשיו. זו הפחדנית מרב בן ארי, לא היא ולא עוד עלובי חיים שכמותה מפחידים אותי. תקשיב טוב, ניב, ואני אומרת את זה פה לכל מי ששומע אותי. נהיה פה מנהג מגונה לברך ולגבות את ראש הממשלה, להגיד עליו קדיש מותר, לקלל אותו מותר, להשמיץ אותו בוקר, לילה וערב, יום יום, להשמיץ ראש ממשלה במדינת ישראל, זה מותר. וגם אני חולקת לפעמים על ראש הממשלה, ויש דברים שאני לא מסכימה איתו. אבל לברך אותו ביום ההולדת, להגיד דברים שיוצאים מהלב, מי אני? אני כלי. אני צינור בין העם שפוגש אותי יום-יום וכותב לי לאותם פוליטיקאים שהם לא מגיעים אליהם. ומה שעמדתי ואמרתי פה אל מול ראש הממשלה, זה הדברים שיצאו מהלב של האנשים אליי ואליו. ואני אומרת לך, השנאת חינם, השנאת חינם, ואני מזהירה פה את הצופים שרואים אותי כאן, שמוצפת היום מצד השמאל ומצד הרוע הזה. לא, אבל אחת הטענות, מה? אתם אומרים עוד פעם. אחת הטענות אומרת שאפשר וצריך לברר את ראש הממשלה, ובאמת אין ויכוח שהוא עשה דברים גדולים. מה מתחנף פה? מה מתחנף פה? בוא תגיד לי. שהוא עשה דברים גדולים. גדולים מאוד. יפה. איך כתב עורך מעריב דורון כהן? אפשר להגיד גם מזל טוב, מכובד ומכבד. גם מעיין אדם שאותה ביקרתי אשת ימין. שמעיין אדם קודם כל תעשה לבה. לא, רגע. שנייה. אני לא מייצגת את מעיין אדם. יפה. היא לא מחוג הבוחרים שלי. אוקיי. את גם לא בכנסת, כנראה גם לא מייצגת יותר מדי. אני אחזור לכנסת תוך כמה חודשים לפני שתספיקו למצמץ, אל תדאגו. מעיין אדם לא תהיה בכנסת, ולא תעשה גרם מהמאבק החברתי שאני עשיתי למען אזרחי מדינת ישראל, היא לא מעניינת אותי. שאפשר לברך את ראש הממשלה. זו הצורה שאני מברכת את ראש הממשלה. וכשאת רואה את זה, גאה ושלמה. גאה ושלמה, ואני רוצה להגיד לך שעוד פעם אני אומרת לך, וגם את זה אני אראה לך שיסתיים השידור. כמות התגובות וההודעות שאמרו לי, מאי, את מייצגת אותנו. מאי, תודה שאת מעבירה לראש הממשלה את מה שאמרנו. זה בלתי נתפס, כמות ההודעות. אתם רואים גם את כמויות הלייקים. ומעבר לזה, אני אגיד לך, ניב, מעבר לזה. כשאתם מסתכלים, אוקיי, על דקה אחת של סרטון שבה אני מספרת לראש הממשלה את מה שאמרו לי, ואני מברכת אותו באמת מהלב, כי כשאני מברכת אותו, אני רואה גם שאני רוצה לברך את מדינת ישראל, ולמרות שיכולים להיות חילוקי דעות כאלו ואחרים, זו כבוד של אזרח, זה כבוד של אזרח למנהיג שלו. אין לי קושט רצת שאזרח צריך לתת כבוד למנהיג. זו הצורה שאני מכבדת. גם בני ציפר מפרגן ואוהב את ראש הממשלה, והוא לא רומז שאנשים לא רואים את העתיד של המדינת ישראל. אני אמרתי מה שאנשים אמרו לי, אתה רוצה שאני אשקר מול ראש הממשלה? אני רציתי לספר לו את מה שאנשים אומרים לי. אנשים חד משמעית מפחדים מכלכלת ניסנקורן, מביטחון עם טיבי, זה משהו אחר, זה כבר ומגנץ שינהל את המדינה הזאת בלי ראש הממשלה שמנהיג אותה באחריות מעל עשור. הדברים האלה. מאי גולן, תודה שבאת. תודה לכם. גם הבוקר אנחנו ממשיכים